בתפריט קובץ אפשרויות וורד מופיע האפשרות הזאת. אנחנו יכולים כאן, למעשה זה אותו תפריט כמו שהיה בעבר, האפשרויות האלה לא השתנו, אבל כאן יש לנו את ההתאמה האישית של רצועת הכלים. כאן באמת עברנו שינוי, ואתם רואים כאן את כל הכרטיסיות, כאשר כל כרטיסייה וכרטיסייה בתפריט, מה שאנחנו מכירים פה למעלה, אנחנו יכולים לשנות, למחוק, להוסיף, לשנות את המיקום, אפשר לשחק עם זה ממש לבנות לנו את התפריט משלנו, עבור כל דבר ודבר. אם למשל כאן בהפניות כתוב תוך עניינים, ואני לא רוצה לשנות את המונח, אני יכול ללכת כאן למטה, לשינוי שם. באפשרות הזאת, לשנות את המונח. למשל, תוכן עניינים, אני אשנה את זה לתוכן העניינים. אוקיי? ואישור. אכן זה שונה, וגם בתפריט עצמו זה שונה. אם אני חושב שתוכן עניינים צריך להיות לפני הערות שוליים, אז אני יכול להזיז. אני יכול לקחת את זה ולשים אותו פה. כרגע הערות שוליים יבוא לפני תוכן עניינים. בואו נראה אישור. אנחנו היינו כאן בנושא של הפניות. אז הערות שוליים בא לפני תוכן העניינים, כמו שראינו, הוספנו כאן את ההי. אז אנחנו יכולים לעשות כאן באמת שינוי, מי שרוצה לבנות את התפריט בהתאם לנוחות שלו, כמו שהוא היה רוצה, או לשנות מונחים שונים במידע והוא לא מכיר. בכלל אפשר ככה במידע, ונניח, תחשבו על אדם מבוגר שרוצה לעבוד על הגרסה, אפשר לזרוק מכאן ממש 95% מהתוכנה, ולשאיר לו רק גרסה לייט לייט את אותם דברים שהוא ספציפי יכול לעבוד איתם, וככה לתת לו נוחות לעבוד עם המערכת.